ניב בלול, רומן רובינשטיין וג'וש פרידקין. נגד עדיין אנחנו מחכים לחמישייה של רובשטיין שתעלה על הפרקט. מכניס את זה פנימה ללירן מורן עם פרידקין. מורן חפש למי למסור, מעביר את זה יפה לפלג, הכדור שלו קצר מדי, לוקח את הריבון ומאבד. מגדל העמק לעלות על הלוח, בינתיים ג'וש פרידקין מוציא את ההתקפה של אשדוד קדימה. יעל פלג עליו בלול, מגיע לחסום, מקבל את הכדור מפרידקין, מחזיר אותו בחזרה לג'וש שהולך עד הסוף. ג'וש פרידקין, שתי נקודות ראשונות, אשדוד ראשונה על הלוח. זה ללירן מורן לקצ'ן, שוט לירן מורן, הכדור שלו בחוץ, ריבאונד של ג'וש פרידקין שמוציא את אשדוד קדימה מהר, מעביר את זה פנימה, את אשדוד קדימה. ג'וש פרידקין עם יעל פלג, ניס את זה פנימה לאורטיז, מסתובב שם על דונטה קלארק, מצליח להוציא את זה החוצה לרובינשטיין שיורד את השלשה ופוגע. שלשה ראשונה במשחק עם יד על הפנים, זה לא מפריע לו. יעל פלג שומר על פרידקין, מצליח לעבור אותו פרידקין ומצליח לעשות סל קשה. אמון רובינשטיין מוציא את הכדור עכשיו לג'וש פרידקין, שני השחקנים היחידים בכחול שקלו הערב. ברואטה, בלול, מחזיר את זה לברואטה, ג'וש פרידקין ניס את זה פנימה לאורטיז, עם דונטה קלארק עליו, אורטיז מסתובב, אורטיז עד הסוף, שתי נקודות של אורטיז, 9-4 אשדוד. פרידקין מקבל את הכדור, משאיר את זה לבלול, מקבל בחזרה פרידקין, רובינשטיין וברואטה מתחת לסל, וגם ברואטה מתכבד עם סל ראשון הערב, שתי נקודות ראשונות של הזר של אשדוד. בינתיים יעל פלג הולך יפה עד הסוף, הכדור שלו יוצא החוצה, ניב בלול עם ריבאונד נוסף. פרידקין יוצא עכשיו מהר קדימה, פרידקין מוציא את זה לאורטיז, איזה יופי של כדור פנימה לברואטה, ורוטשטיין מזיק טיים אאוט. בינתיים פרידקין, ברואטה מוציא את זה לאורטיז, יורש לשם משלו, אורטיז, הכדור הזה נכנס. קורנליוס עכשיו מוציא את מגדל העמק, מסתובב שם קורנליוס, מוציא את זה החוצה לתומר אסייג, ריין ברבר מגיע לחסום לו, לא מספיק טוב, אסייג נתקע, מוציא את זה ללירן מורן, 8 שניות על שעון הזריקות, הכדור אצל ברבר, דונטה קלארק, אסייג לשלוש, אסייג הכדור שלו בחוץ, קורנליוס על הריבאונד, אבל הוא מחטיא את הלאפ הזה, וקריס אורטיז לוקח את הריבאונד, וג'וש פרידקין מוציא את אשדוד קדימה עכשיו. רובינשטיין לאורטיז, ברואטה עובר את לירן מורן, מוציא את זה החוצה לפרידקין, יורד את השלשה, הכדור שלו בחוץ, אבל עבירה של לירן מורן במהלך הזריקה, ופרידקין ילך לשלוש זריקות. פרידקין השחקן הראשון הערב שעומד על קו העונשין, הכדור הראשון שלו נכנס. כדור שני שלו גם צולל פנימה. ג'וש פרידקין, כדור שלישי שלו גם כן נכנס, 3 מ-3 לפרידקין, 7 נקודות יש לו כבר הערב. עם תומר אסייג נתקע בלחץ של אשדוד, מצליח להעביר את הכדור לטל פרסלני, הקפטן של מגדל העמק, עם הכדור עכשיו מעביר את זה לתומר אסייג בחזרה. מאמן מנסה לעשות פה אסייג, מוציא את זה לפרסלני, מקפיץ את השומר שלו, מוריד את זה יפה לדונטה קלארק שמניח 2. לאורטיז מצליח להוציא מזה איכשהו זריקה, מוציא עבירה מדונטה קלארק ומגדל העמק מגיעה. ותומר אסייג עם 2 נקודות ראשונות הערב, מחזיר את זה ל5. פרידקין עכשיו משאיר את זה יפה לפיצ'ון שהולך עד הסוף, כדור שלו בחוץ, ג'ף קריי על הריבאונד, מוציא עכשיו את מגדל העמק קדימה, מעביר את זה לאסייג, אסייג עם פרידקין עליו, מוריד את זה לפרסלני עם הפיידאווי, הכדור שלו קצר מדי, בוגוסלבסקי על הריבאונד, והנה פרידקין יוצא עכשיו מהר קדימה. פרידקין מעביר את זה לאורטיז, בוגוסלבסקי עכשיו, פרידקין פיצ'ון מגיע לחסום,
פריטקין, בוגוסלבסקי, אורטיז. אין זמן, אשדוד חייבת לעשות משהו, אורטיז. נכנס, אבל הכדור שלו כמעט חוטף לו. טיין תומר אסה, יגיע עם פריטקין עליו. ברבר מגיע לחסום. עושה את התנועה פנימה, ברבר מקבל את הכדור. הפגלופי של עזרה בהגנה של ברואטה. אחד בלבד. יש לך כבר שלושה כאלה. טיין פריטקין. מספיק להוציא את זה לאורטיז, שמסתובב שם יפה, אבל הכדור שלו בחוץ. לירן מורן. יוצא מהר קדימה, משאיר את זה לתומר אסאיה. קורנליוס עכשיו. מה יעשה רום קורנליוס? יעיב זריקה, קורנליוס, הכדור שלו בחוץ. ברואטה על הריבאונד. תהיה את גריי קדימה עכשיו. ג'ב גריי. לתומר אסאיה. לא לוקח זריקה, מוציא את זה ללירן מורן לשלוש. לירן מורן! תופר אותה. ג'וש פרידקין עולה במקומו. קורנליוס עכשיו עם אורטיז עליו, מעביר את זה לפרסלני. קורנליוס קבל חזרה, פרסלני עם היד של פיצ'ון על הפנים, הכדור שלו קצר מדי. לירן מורן הוציא את זה בחזרה שם לפרסלני. מגדל העמק מאבדת, ופרידקין מניח פה שתיים קלות. קורנליוס הוא מגיע לחסום לו, אבל קורנליוס לא משתמש בו. טיים קורנליוס נכנס שם על פיצ'ון, מאבד את הכדור. בוגוסלבסקי עכשיו עד הסוף יחטיא את הלאפ. למזלו הריבאונד אצלו. לאשדוד יש עוד אופציה לתקן. רבע רביעי, יצאנו לדרך. ג'וש פרידקין מעביר את זה לבוגוסלבסקי עכשיו. אורטיז עם קורנליוס עליו. אורטיז כדרר לוקח את הזריקה, כדור שלו קצר מדי, פרידקין על הריבאונד, ועם הנקודות, 61-59, מוריד פה. לא משתלט על הריבאונד, וג'ף גריי יוצא עכשיו קדימה, ומאבד את זה. טיין פרידקין, בוגוסלבסקי. פריטקין, שאיר את זה לבלול, שנניח שתיים קלות, משווה את התוצאה, ניב בלול, שבע נקודות.